אתה יפה, כתבה ריקי זקן. אתה כל כך יפה כשאתה שמח. אתה נראה יפה כשאתה צוחק. אתה יפה ביותר כשעל פניך אושר, כאשר עיניך פקוחות לרווחה, כאשר טוב לך. אתה כל כך יפה כשאתה משתף. אתה יפה תואר כאשר אתה חולק. אתה כל כך יפה כשאתה שמח לעשות הדברים מתוך אהבה. ואתה יפה בעולם המושלם מכולם, כאשר אתה אוהב.